שואל אסף, מהי הסיבה בפנימיות לכך שאין טעמים, תגין ונקודות על קלף ספר התורה? קודם כל אנחנו שמחים שיש לנו אותיות על הקלף, זה גם דבר גדול, אבל צריכים לדעת שיש לנו טעמים, נקודות, תגין ואותיות. טעמים באופן כללי זה התפשטות האור עם הכלי ממעלה למטה, והוא נקרא טעם מכיוון שכשיש אור וכלי אז זה כמו צד הנשמה, והנשמה נותנת טעם. הטעמים זה שכלול של המדרגה כאשר הם באים ממטה למעלה. היא מדרגת החוכמה, הנקודות היא מדרגת הבינה שהיא צריכה לבוא מתוך מודעות מאוד גדולה, דהיינו זה השאריות של זמן ההסתלקות. היות ויש זמן של הסתלקות, אז המצב של הסתלקות הוא כמו מדרגת בינה שבו האדם לא מרגיש את הרגילות, והיות והוא פועל נגד הרגילות אז הוא מרגיש את העני שלו, מתחיל להרגיש את העני שלו שהיא התחלת המודעות. והנקודות הן מנענעות את הכלים ונותנים את התנועה. כל הבחינות האלה הן בחינות רוחניות, והן בחינות שלמעלה מהרצון, למעלה מהחומר שהוא האות. האות היא השחור שעל גבי הלבן, והיא מייצגת את צד הרצון שהיא בחינה ד'. אומרים לאדם, נותנים לך את ספר התורה עם בחינה ד', דהיינו רק עם הרצון, ואת השאר אתה צריך לעשות מעצמך. אם כך, היינו יכולים לחשוב שכל אדם יכול ללמוד את ספר התורה כפי שהוא רוצה. אבל אומרים לו שיש מסורת בעניין הזה, כל אחד צריך לקבל, לתת את מצד עצמו את מה שכבר נכתב מלמעלה וכמה שנמסר לנו במסורת מלמעלה. למה לא לכתוב את זה שיהיה יותר פשוט שאנחנו נדע מה הדברים? מכיוון שאנחנו צריכים לדעת שאת כל הרוחניות אנחנו צריכים לקבל על ידי פעולה שלנו ולא על ידי דבר שניתן לנו מלמעלה. כי מלמעלה יש קיום, נתנו לנו קיום, ואת השכלול נתנו לנו לפעול מלמטה. נקודות הגין ואותיות הם צד השכלול, והאותיות הם צד הקביעות, צד הרצון, צד החומר. לכן נתנו לנו את החומר ואת כל הצורה ואת כל התנועה ואת כל המודעות העצמית אנחנו צריכים לייצר לבד. אז קודם כל צריכים את הנקודות, שהנקודות מנענות את הכלים, שזה התנועה. התנועה שאדם יוצר מדרגת הרוח. אז אדם לומד מזה שאת התנועה הוא צריך לייצר לבדו. ואת הנקודות, דהיינו את המודעות העצמית, את הנקודות, טעמים, נקודות, תגיד, את הנקודות, שזה המודעות העצמית, הוא צריך לייצר מתוך הנקודות. דווקא מנענות את הכלים, ואת הנקודות הן נותנות דווקא את המודעות האישית. אני אמרתי קודם שנקודות הן מבחינת רוח, ונקודות הן מבחינת בינה, שזה קוראים למודעות אישית מאוד גדולה. התגין הם אותם רשימות להתלבשות שעלו למעלה מהכלים. הם נותנים כמו את המדרגה הרוחנית של האדם, והטעמים דווקא, יש טעמים למעלה, טעמים באמצע וטעמים למטה, אבל עיקר הטעמים צריכים לתת לנו את הקשר הרוחני של המדרגה, שבו היא כמו מדרגת החוכמה שהיא מעבר לכל שכל. אם אדם יקבל את המסורת הזאת ויפעל בדיוק לפי המסורת ויקח את התורה באופן כזה שהוא יודע שיש איזושהי אמת רוחנית שאליה הוא צריך לשאוף מתוך התורה ולא רק כפי שהיא כתובה, אז ילמד מזה שספר התורה מוגש לנו באופן הזה שיש עוד הרבה עבודה פנימית בספר התורה, והתורה היא לא רק כפי שהיא מופיעה מול עיניים. ואם היא ינסה לקרוא אותה רק כפי שהיא מופיעה מול עיניו, אז ודאי התבלבל בה. יותר מכך, האותיות פעם היו מחוברות כולם, אפילו לא מחולק לפסוקים ותיבות. וחז"ל חילקו לנו, אפשר לחלק גם באופן אחר, אבל חז"ל הראו לנו לפחות את סדר הרצונות, אבל את הצורות של הרצון ואת התנועה שלהם ואת הכוונה שבהם, זה אנחנו צריכים לעשות לבד.